שלום, שלום, מרחבה. בשבועות האחרונים אנחנו חוזים בעלייה משמעותית במחאה שמגיעה מישראלים שחיים מעבר לים. ההפגנות הגדולות בערים הגדולות בעולם הן משהו שאפשר להגיד לא ראינו כדוגמתו במחאות הקודמות. כאשר ישנו ציבור חדש שבדרך כלל מפגין בעד ישראל או נגד אנטישמיות, הפעם חלקים גדולים מאותו ציבור מפגינים כנגד המהפכה המשפטית. אני מאוד מאוד שמחה לארח כאן באולפן את גוסטי יהושע ברוורמן, ראשת מחלקת ארגון וקשר עם ישראלים בתפוצות בהסתדרות הציונית העולמית. שלום שלום גוסטי. שלום שלום. מה שלומך? בסדר, טוב להיות פה. גוסטי, זה אני מניחה, מלא אותנו אולי זה לא מפתיע שישראלים יוצאים ומפגינים. אוקיי? כי אנחנו, חשוב לנו דברים, אנחנו יוצאים ואומרים אותם. אני מניחה שכשאתה יוצא להפגין באירופה, כישראלי, כנגד מה שקורה במדינה שלך, אני מניחה שהאירופאים, שבדרך כלל אולי יכול להיות מפגינים כנגדנו, כנגד ישראל, אומרים, מה קורה פה? לא הבנו מה קורה פה כרגע. מזהים את זה כחולשה, את אומרת. לא, יכול להיות שמזהים את זה כחולשה, או יכול להיות שאפילו אולי יכולים להגיד, רגע, מה קורה אצלהם? לגמרי. מה קורה אצלהם? אגב, אני יכולה להגיד לך שאחד הדברים שאני שומעת פה בארץ, זה למה הם עוזרים, למה הם מחפשים את הכביסה שלנו המלוכלכת בחוץ. זאת אמירה. ובעיניי, זה חוסר הבנה מוחלט של מה שקורה. משום שבפעם הראשונה, נדמה לי, הדבר שאולי יפתיע אותך יותר מכל דבר אחר, לראשונה כמעט, יהודים וישראלים חוברים יחד כדי להפגין בחוץ. בדרך כלל, קהילה ישראלית וקהילה יהודית לא מתערבבות. זה די ברור. גם מחקר שעשינו תומך בזה וכן הלאה. אני מכירה את זה, כן. אבל פה, לראשונה, וזה מדהים, אם אנחנו מסתכלים על ההפגנה הענקית שהייתה באנגליה, אם אנחנו מסתכלים על מה שקורה בגרמניה ובמקומות האחרים בעולם, יש פתאום מכנה משותף, מתארגנים ביחד. ומבחינת מה המסר שזה משדר לסביבה החיצונית, תראו, קודם כל אי אפשר היום לבוא ולהגיד, אתם מחפשים את הכביסה המלוכלכת בחוץ, משום שהחוץ נמצא שם, כך או כך. אבל יש פה משהו שבעיניי צריך לשמח אותנו, באופן פרדוקסלי. משום שהקהילה היהודית והקהילה הישראלית שעליה בעיקר אני רוצה לדבר, הן קודם כל קהילות גדולות. כשאנחנו מדברים היום על ישראלים בתפוצות, אנחנו מדברים על מעל מיליון ישראלים שחיים היום בתפוצות. ישראלים? ישראלים. אוקיי. אני לא מדברת כבר על הקהילה היהודית שמונה כמה מיליונים וכן הלאה. אבל הקהילה הישראלית היא קהילה מאוד גדולה. והיא קהילה שאנחנו מאוד מתגאים הרבה פעמים למנות את הישגי הישראלים שבחול. נכון. אנחנו כל כך מתפארים וכל כך מתמוגגים וכן הלאה. אותם ישראלים בדרך כלל הם באמת, כמו שתיארת את זה, הם עומדים ומבינים בקו הראשון, במקומות העבודה, בקמפוסים. קשה נורא להיות יהודי בקמפוסים, קשה כפליים להיות ישראלי בקמפוס, נכון. כי אתה מתויג, זה על המצח שלך. ופה מה שהם עושים, בעצם את אותם דגלים שהם יוצאים בדרך כלל להפגין בעד מדינת ישראל, מול BDS, מול המוסדות, כן. הם אומרים, היום אנחנו נלחמים על הבית. והם גם בחרו בסלוגן הנכון. הם אומרים, אנחנו שומרים על הדמוקרטיה במדינה שלי. כי בעיניי, אם הם לא היו יוצאים, החוץ הזה היה צריך להדיג אותנו כפל כפליים. כי זה אומר שהם אדישים אלינו. את יודעת, ראיתי פוסט של, אני חושבת שזה היה פוסט, או משהו שכתבה נועה תשבי, שמאוד מתויגת כישראלית, את יודעת, במיוחד בשנים האחרונות, שמדברת, יוצאת כנגד ה-BDS, יוצאת כנגד אנטישמיות, והיא אומרת בעצם בפוסט הזה, קשה לי. קשה לי בתקופה האחרונה להסביר את המדינה שהיה לי כל כך קל לדבר עליה. נכון. והדבר הזה הוא בעייתי. זאת אומרת, אני גם יודעת, אני הייתי בקמפוסים דרך הלל ודרך הסוכנות היהודית, ודיברתי בקמפוסים. ואני יודעת שהיה לי מאוד מאוד קל להגיד כמה המצב הוא מורכב. נכון. אף פעם לא באתי וציירתי תמונה יפה. ציירתי תמונה שהיא מאוד ריאליסטית, מאוד מורכבת, שהיא לא שחור ולבן, והיא בטח ובטח לא מה שרואים בטלוויזיה. נכון. היום? אני לא יודעת אם הייתי צריכה היום לצאת לקמפוס, או צריכה לצאת לדבר באיזשהו פורום, אני לא יודעת כמה היה לי קל
להגיד ולדבר עד כמה המצב ולהגן על הדמוקרטיה היחידה במזרח התיכון. מסכימה איתך, אני חושבת שזה מצב בלתי נסבל, בלתי אפשרי. כלומר, תראי, אני בתפקיד שלי, אחת המשימות זה להגיד, תראו, יש ממשלת ישראל ויש מדינת ישראל. ולא משנה איזה ממשלה, תמיד יהיה צד אחר שלא יהיה מרוצה ממנה. אבל בואו נבחין בין הדברים ונבין מה מדינת ישראל מייצגת עבורכם, איזה ערכים. ויכולנו להתאגד סביב אותם ערכים, שבין השאר זה ערכים של דמוקרטיה. נכון. והיום כשאת או אני או מישהו אחר או מי שחי שם צריך לדבר ערכים, מה מבחין אותנו, כי אנחנו אומרים, אנחנו הדמוקרטיה היחידה במדינת ישראל, הצבא המוסרי במזרח התיכון, ולקחו לנו את הכלים האלה במידה מסוימת, משום שאי אפשר היום ללכת ולדבר על דמוקרטיה כשהיא מאוימת. היא ממש מאוימת, וזה מה שאני שומעת. והאיום הראשוני הוא כלפי קבוצות מיעוט. והרי דמוקרטיה נבחנת ביחס שלה למיעוט. לחלוטין. ואם אנחנו מוסיפים את הסכסוך הישראלי-פלסטיני, פנים-ישראלי, ערבי, חוץ-ישראלי-פלסטיני, זה נכנס לתסבוכת עוד יותר גדולה. אי אפשר להסביר את זה. גם ככה זה נורא מורכב לספר את הסיפור הזה. בוודאי ובוודאי כשיש איום על החלשת מי שאמור להגן על אותם קבוצות חלשות או מיעוט בתוך החברה הישראלית, הם מוצאים את עצמם ללא כלים. איך אפשר להסביר היום את המציאות הזאת? עכשיו, אני רוצה לספר לך לפחות על שיחה אחת שהייתה לי דווקא עם בן אדם שנלחם פה במלחמת יום כיפור. והייתה לי ככה, את יודעת, התגלגלנו לתוך השיחה. והוא אומר, תראי, אנחנו עכשיו מציינים 50 שנה למלחמת יום כיפור. אני לחמתי שם. אני הייתי באותה תקופה שכל האותות הזקה פעלו והזהירו את מקבלי המדיניות ממה שעתיד לקרות והתעלמו מזה. והיו קריאות מבית והיו עזרות מחוץ. הגיעו הרי כל מיני מודיעינים והייתה איזו שכיחות, איזו יהירות, אנחנו יודעים יותר טוב מכולם מה היה לעשות. אומר, וכמעט הפסדנו את הבית. אני השארתי שם הרבה מאוד חברים שלי. לא יכולתי להמשיך לחיות במדינה, אבל הלב שלי שם. החברים שלי שם, והרוח שלי נמצאת שם. והיום כשאני רואה את אותו איום על הבית, ואותה התעלמות ממה שנשמע מסביב, מכל ההתראות שהיו גם אז, אני לא יכול להישאר אדיש. ולכן אני לוקח את המטוס הראשון, ונוסע מהחוף המערבי לוושינגטון, כדי להפגין כשסמוטריץ' נמצא שם. הבן אדם מוציא מכיסו, ושומעים את הכאב. והוא אומר, אני את הילדים שלי שלחתי לארץ, הנכדים שלי, אני רוצה להיות בטוח שאת המחירים ששילמנו לא יהיו לשווא, ושאותה יהירות לא תארוס את מדינת ישראל, כי אנחנו לא בטוחים שהפעם נצליח בדקה ה-90 לשמור על הבית. אלה המסרים. אחת כמה וכמה שהפעם הפגיעה מגיעה מבפנים, ולא משבעת צבאות ערב שעורבים למדינת ישראל. נכון, אבל הוא דיבר על הסוג של התעלמות, שכיחות, יהירות, של אנחנו יודעים יותר טוב. כלומר, הוא עשה את ההגבלה בין מה שהוא חווה, עוד פעם, זה הרי חוויה סובייקטיבית. הוא חווה את מה שקורה היום, את כל ההתראות שהממשלה הזאת, הקואליציה הזאת מקבלת, כאותה סוג של יהירות שהוא זוכר אותה. עכשיו, זו חוויה סובייקטיבית. ברור. אבל אי אפשר להתעלם ממנה. גוסטי, את יודעת, הרי תמיד מדברים על כך שישראלים מצביעים, בבחירות לפחות ישראלים בחול, הולכים, חפשים את הזכות שלהם להצביע. נכון. בשנים האחרונות את ראית את זה, שזאת אומרת שהמימוש, הזכות הבחירה הוא גדול יותר, או שהם אומרים, עד לפחות לסבב האחרון, אמרו, לא, מה זה משנה, אני אצביע, אני לא אצביע, כמה כבר יש כמוני בעולם, נכון. נשאיר את זה למי שגר שם. נכון. אני אגיד ככה, מאז שנבחרתי לתפקיד, הרמתי את הדגל של הנגשת זכות הבחירה. כי מה לעשות, אנחנו מדינה שבתוך שנתיים, 5 פעמים הולכים לבחור. כן. זה קצת לא שפון. ומבחינתם, לבוא להצביע, זה דורש מהם לקנות כרטיס, לקחת ימי חופש, להגיע לארץ. לא סביר, לא הגיוני. 99 מדינות נותנות, מקנות זכות בחירה לאזרחים שלהם שחיים במקומות שונים בעולם. אני יכולה להניח, באופן סתם אינטואיציה, שאם תהיינה בחירות בתקופה הקרובה, אנחנו נראה מטוסים מלאים. עכשיו, מלאים במיטי שלי, באותו קהל אדיש שיכול היה לשנות את המפה פה, כי זה 2 מנדטים שחיים היום בחול. ודווקא בגלל אותה, כמו שאפשר לראות את זה כאדישות, או כבאמת חוסר יכולת,
דווקא בגלל זה, בגלל שהבחירות האחרונות היו לפני חצי שנה, ולא ראינו מטוסים מלאים שמגיעים לארץ, למרות שהייתה תחושה, תשמעו, אתם יכולים לשנות את המציאות בארץ, להכריע לכאן או לכאן. דווקא בגלל זה אני כל כך מופתעת, כל כך מופתעת, מאלפים שגודשים את הרחובות, עומדים שם בקור, בגשם, בטורונטו, מהשבוע שבו התחילה ההפגנות פה, יש בטורונטו. עכשיו, אני לא צריכה להגיד לך, טורונטו זה מינוס 20 מעלות. כפו. וזה עומד בדיוק באותה סתירה לזה שלא ראינו איזו התלהבות נורא גדולה לבוא לארץ, לממש את זכות הצבעה. היו. אבל דווקא זה מצביע על כמה זה בוער בהם, עד כמה הם מרגישים שזה מלחמה על הבית. עכשיו, זה הבית שלהם, ועל זה אנחנו צריכים לשמוח. התחושה הזאת שהם לא מוכנים, הם לא רואים בזה משהו רחוק. הם רואים בזה בית. עכשיו, הציניקנים, ואנחנו יודעים היום איך, את הביטויים וזה, הם פטריוטים בעיניי. הם הפטריוטים האמיתיים שמוכנים לצאת מאזור הנוחות. ומהחיים הטובים. ומהחיים הטובים והרחוקים. והיכולת לשכוח ככה ולהגיד זה רחוק ממני, וזה כיף שזה רחוק ממני, ואני לא צריך לסבול את זה, ולקום ולהפגין, זה לא ברור מלא. וזה נמצא כולל ביפן ובבולגריה, כלומר, אני יודעת על מקומות, יש עכשיו בברלין מחכה לביבי הפגנה מאוד מאוד גדולה, של חבר'ה ישראלים ויהודים מקומיים, יש קבוצות וואטסאפ שקטות, מה שנקרא. התארגנויות זה מבצעים צבאיים לכל דבר ועניין. עכשיו, זה אנשים שבסופו של דבר, חיים נורא נוחים. מה אכפת להם? למה הם צריכים לקחת יום חופש? תראית מה, אני אגיד לך יותר מזה. ברגע שהם יוצאים, לוקחים יום חופש, הם גם מזדהים בפני הסביבה שלהם, שהם הולכים לעשות משהו לטובת מדינה אחרת. תחשבי במציאות היום של התגברות האנטישמיות, מה המסר שהם מעבירים פה? זה מטורף הרי. ומבלי להבין את המורכבות ואיפה הדהירה הזאת, וההתעלמות מכל מה שאחים, האחים שלנו. ואני אומרת לך גם שם, אני לא בטוחה שכולם רק ישראלים יהודים. כי אנחנו רואים שזה חוצה את הזרמים, זה חוצה תפיסות, ואני לא אתפלא, לא בדקתי תעודת זהות של אף אחד, כי אני לא כזאת, אבל אני לא אתפלא אם בהפגנות הללו יש גם ערבים ישראלים שלומדים בכל מיני מקומות בעולם, שמרגישים את אותה תחושת זהות מבחינת... זה הבית, הם חוזרים לפה, והם רוצים לדעת שיהיה לאן לחזור. שיש לאן לחזור. גוסטי, איזה מזל שאת נמצאת איפה שאת נמצאת, ושאישה כמוך נמצאת במקום הזה. תודה רבה לך. תודה לך. על השיחה הזאת. תודה. תודה רבה לצופים ולשותפים של דמוקרטי וערוץ הזה, אפשרי רק בזכותכם ובזכותכם. אנחנו גם יודעים שאתם רואים אותנו שם בחול, ישראלים ויהודים, וכל מי שנמצא, אנחנו לא נמצאים רק כאן בדמוקרטי, אנחנו נמצאים בכל מקום.